אמרו לכם שאפילציה זה כואב, שאפילציה לא מתאימה לאזורים גדולים, לשיער פלומתי, שזאת שיטה ישנה. שלום, שמי גילי נוי, ואני עוסקת בתחום הסרת שיער לצמיתות מזה 25 שנה, גם כמטפלת בתחום וגם מכשירה אנשים לעסוק בתחום. אני אוהבת לעזור לאנשים לראות אותם מאושרים, לשפר את החיים שלהם ולהחזיר להם את הביטחון באמצעות המקצוע שלי. ב-25 שנים שאני עוסקת בתחום הסרת השיער, נתקלתי בהמון מיתוסים בנושא. היום אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולנפץ כמה מיתוסים לגבי שימוש באפילציה להסרת שיער. מיתוס ראשון, אפילציה זה כואב יותר משיטות אחרות. כאשר הטיפול מתבצע בידיים מיומנות ומדויקות ובעזרת מכשור מתקדם, אין כאב בכלל. כלומר, זה פחות מורגש מכל שיטה אחרת. מיתוס שני, אפילציה לא מתאימה לאזורים גדולים כמו גב וכתפיים. אפילציה נעשית בצורה שיטתית, צעד אחר צעד, עד שהאזור נקי לחלוטין. כלומר, לא מסירים שיער מכל האזור ואז חוזרים על אותו אזור פעם אחר פעם, אלא מתקדמים בכל טיפול לחלק הבא של האזור. לכן, זה הכל עניין של מהירות המטפל. מטפל מיומן שרכש ניסיון לאורך שנים יכול להוביל את המטופל במהירות לתוצאה הרצויה. מיתוס שלישי, אפילציה היא שיטה מיושנת. האפילציה אכן קיימת כבר משנת 1875, אבל מתקדמת באופן עקבי. לאורך השנים פותחו טכנולוגיות חדשות שמייעלות את הטיפול מבחינת המהירות, הכאב והתגובתיות. כיום, כפי שציינתי, הטיפול מהיר באופן משמעותי ולא מלווה בכאב כלל. למעשה, משום שמדובר בשיטה ותיקה שנבדקה לאורך שנים רבות, אנו יודעים שהיא בטוחה. בשנים האחרונות, האפילציה זכתה בכתר שלה מחדש כשיטה הטובה והבטוחה ביותר להסרת שיער לצמיתות. אם יש לכם שאלות נוספות על הסרת שיער באפילציה, אני מזמינה אתכם לכתוב לי מתחת לוידאו. זה היה הסרטון האחרון בסדרה. אני מקווה שעזרתי לכם להבין טוב יותר מהן האפשרויות העומדות בפניכם. אם אתם מכירים מישהו שתוכן זה יכול לעזור לו, אשמח אם תשתפו אותו. בנוסף, אם עדיין לא קבעתם פגישת ייעוץ בחינם, אתם מוזמנים להשאיר פרטים בטופס ונחזור אליכם בהקדם. ביי!